כמה את צודקת. אני לא מכירה את זה, תשמיע לאור. מה? תשמיע לו את זה היום. תודה רבה. כמה מלוות צריך בשביל לסגור סמלה? אין לי חאווה אני רוצה. מה אתה רוצה? אני רוצה אוכל. שימו את היד יותר על הפתמה, יותר נמוך. כן. מה אתה עושה? מה נראה לך שאני עושה? זה נקי אותו חרבן. שרירי בטן. רגע, בוא תראי מה תעשי מה תלכו לגשם? יאללה, 1, 2 ו... ודילוג? תעיף את הקורה! אני מעיף אותה, רגע, שנייה. שלום לך. מה זה היה? אתם ביחד טריליון שנה. כלום לא ישתנה אחרי החופה, ואתם יודעים את זה, את מבינה? 7 שנים, ואחרי 7 שנים טבעת.